תישא את ראש בני ישראל, שם הרי כתוב שאסור לספור בלי שקלים, כי יש השאלה אם זה רק כתוב עיצה או הלכה. אנחנו נצטרך קצת ללמוד את הנושא הזה, הנושא הזה הוא די מעורפל, בשולחן ערוך זה לא כתוב רק במגן אברהם, וחשוב מאוד שנלמד את העניין הזה, כי כשאתה סופר למניין, אתה רוצה לדעת אם 10 גמרו את ה-18 והחזר רוצה להתחיל חזרת השעץ, או אם אתה רוצה לדעת אם יש לך כעת מניין ואתה רוצה לסבור אותה. אז בואו נקרא את הדברים האלה. יש הבדל בין ספירת כל העם לבין ספירת בודדים, לכאורה. אנחנו נראה כאן בפוסקים. בפוסקים זה בנוי על מילתא דאגדתא הרבה, ולכן זה לא ברור מספיק. אין כאן סוגיה הלכתית שעוסקת בזה בצורה מסודרת, ויש לנו כמה וכמה מקורות, ואנחנו ננסה לאסוף את מה שמצאתי, את דעת הפוסקים, כדי לדעת מה לעשות הלכה למעשה. יש לנו ספירה בכיתה, כמה תלמידים נמצאים, מי חסר. איך אני יודע מי חסר? או שנסים לטיול, המורה נוסע לטיול, ולוקח אותו 40 תלמידים, וצריך לדעת אם כל התלמידים הגיעו לו, אז הוא סופר אותם. בצבא כל הזמן סופרים את היחידות. זה נושא חשוב מאוד שהוא יומיומי, וצריך פעם אחת ללמוד אותו. אנחנו נשתדל ללמוד אותו. אתמול קצת למדנו את החינוך בעניין הזה, על מחצית השקל, אבל לא דיברנו על איסור ספירה. לא דיברנו על מצוות מחצית השקל. ופה אנחנו צריכים להבין את הנושא הזה בכלל. אז אנחנו נתחיל את המקורות. קודם נתחיל את המקורות. כתוב בתורה, בפרשת השבוע, של פרשת שקלים, ונתנו איש כופר נפשו לשם לפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגב לפקוד אותם. זה ייתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל. הגמרא במסכת ברכות דף ס"ב פירשה את עונשו של דוד. דוד המלך אמר לשאול, אם השם מסיתך בי, אז הוא קיבל עונש שנתעלמה ממנו הלכה. איזה הלכה? הפסוקים האלה, הוא הבין אותם לא בצורה ההלכתית הנכונה. התעלמה מן הפסוקים האלה כאשר מנה את ישראל ולא לקח מהם כופר. מהגמרא רואים שאם הוא לא לוקח כופר, מנה את ישראל בלי כופר, זה לא בסדר. אז יש מכאן ראיה שיש איסור, כיוון שעם ישראל נענש בעקבות כך שדוד ספר אותם בלי שקלים לכופר, אז אנחנו רואים שיש פה בעיה של איסור. עוד כתוב בהושע, פרק ב' פסוק א', והיה מספר בני ישראל ככל הים אשר לא ימד ולא יספר. רבותינו דרשו מהפסוק הזה, ולא את הפסוק של התורה, אלא את הפסוק של הושע, אמר רב אלעזר, כל המונה את ישראל עובר בלהב, שנאמר אשר לא ימד, רב נחמן בר יצחק אמר שתי להבים, שנאמר לא ימד ולא יספר. האחרונים רוצים להגיד בשם חוות העיר, שלימוד מפסוקים האלה זה רק אסמכתא בלבד, והעיקר זה בא מהמניין הזה של מה שכתוב בתורה, נתנו איש כופר נפשו לשם לפקוד אותם. המרשה מאיר באמת, למה לא הביא את מה שכתוב בפרשה שלנו? למה צריך להביא מהושע? הושע זה רק דברי נביאים, למה לא הביא מהתורה עצמה? אז הוא רוצה להגיד, המרשה אומר, כיוון שאפשר להגיד שהכופר זה לא בגלל הספירה, אלא הספירה הייתה בגלל שמתו בחטא העגל והקדוש ברוך הוא רוצה לספור אותם, לראות את החביבות כמו רועה, כמו שרש"י מביא שרועה שנפלה מגפה בעדר שלו, הוא סופר לראות מניין הנותרים. ככה הקדוש ברוך הוא כביכול ציווה לספור את ישראל, והכפרה היא כפרה על חטא העגל ולא כפרה על הספירה. עיון יעקב גם כן מתייחס לשאלה הזאת, למה מביאים בגמרא ואיומה את המקור מהושע ולא מחומש. אומר, מכתיסה אין להוכיח אלא שאסור למנות לדבר רשות. לפיכך הביאו משאול המלך, שמוכח משם שם במניין צור מצווה אסור. שאול המלך כתוב שם, ויפקדם בטלאים. פעם אחת כתוב ויפקדם בבזק, ופעם אחת מלחמה אחת כתוב ויפקדם בטלאים. במלחמה ראשונה בזק. אמרו חז"ל, מה זה בזק? לא בשום מקום. אף על פי שיש לנו מלך בזק אחד, לישן, יהושע, יש מקום וגם מלך למקום. חז"ל מפרשים בזק, זה באמת שכל אחד השליך
חתיכת חרס וספרו את זה, ולפי זה ידעו את מספר האנשים, שיהיה ספירה על ידי דבר אחר. אז לא רוצה להגיד כך. שאב במניין לצורך מצווה אסור שלא על ידי דבר אחר, ושזה הביא את הפסוק משמואל. אבי הלבן רוצה להגיד שאיסור תורה לספור רק במניין של רשות, במניין שהיה במדבר שהיה על פי השם, לא נתנו שקלים, לא היה צריך כי זה היה מצוות השם. אפילו נתנו שקלים, היה זה רק כדי להימנע מאיסור של דברי קבלה. מה זה מניין של מצווה? אפשר להגיד כל מניין של מצווה, זה נקרא בכלל היתר הזה. זאת אומרת, לדעת אם יש מניין. לא כך לומד הנחל איתן של פעם כניסי, הוא רוצה לפרש את הארי הלבן, הכוונה שהוא הבין מצווה, הכוונה מצווה שיש ציווי מהקדוש ברוך הוא למנות. לא שזה לצורך מצווה סתם, אלא משהו ספציפי, מיוחד, שהקדוש ברוך הוא אמר למנות, שם אין את המגיבות. אחרים רוצים להגיד חילוק אחר. הרב אליהו מזרחי רוצה להגיד, בפרשת כי תישא מדובר באיסור ספירה של כל ישראל. והגמרא שמדברת, באיומה הספירה של מה היה שם הגמרא, מדברת, הגמרא מדברת איך ספרו בבית המקדש את האצבעות. כשרצו לדעת, נספרת, עשו גורל, מי יזכה בעבודה של עכשיו, היו מרימים את האצבעות, היו זורקים מספר וסופרים, ועד שזה היה נגמר אצל מי שנגמר מספר, הוא זכה בגורל. דרכו איזה מספר סתמי, וכל אחד היה מרים את האצבע שלו, והיו סופרים את האצבעות, וככה היו יודעים מי נבחר על ידי הגורל הזה. זה היה סוג של גורל מיוחד עם ספירת מספרים. אז הזכרנו מקור שני את הושע, עכשיו אנחנו מדברים על מה שדיברנו בגמרא ויומה, על שמואל עם שאול. סבר שמואל, שאול למלך מנה את היצים לנחמות לא ישירות, אלא ידי דבר אחר. פעם אחת מנה אותם על ידי בזק, היינו מה הכוונה בזק, שכל אחד נתן חרס או אבן, מנו את הבזק שהצטרפו כולם. ולא מנו את האנשים, פעם שנייה מנה את היצים, מלחמה על ידי טלאים, כל אחד הרים את הלב ושם אותו בעדר החדש. למדה מכאן הגמרא שאין למנות את ישראל לגולגולת אפילו לדבר מצווה אלא על ידי דבר אחר. וכן התיק הרמב״ם בהלכות מדים ומוספים, שם הוא מזכיר את הספירה הזאת של הגורל שהיו עושים לכהנים בבית המקדש בשעת העבודה. אז זה מה שהוא אומר כאן, הביא את הרמב״ם דווקא את הפסוק הזה. רש"י בפירוש התנ״ך הביא מקורות נוספים. איפה הוא כתב את זה? בפירוש שלו לספר שמואל, פרק ד', שם שכתוב על המניין שדוד נכשל, אז איפה הוא רואה בכלל שיש איסור, שאפשר להגיד שדוד נכשל, למה דוד לא ראה את המקורות, על איזה מקורות מדובר? אם את המקורות מסתרים, אז אפשר להעמיד בגודל לכם בכלל, כי הוא יותר... לא חשב שיש כאן מקומות טעות. אבל בכל יסוד מה שנאמר, השיר לא יספר מרוב, ובראשית כתוב בפרש, שלא יספר, הובטח לאבות שיהיה בנים, והרבה שלא יספר מרוב. אז לא יספר מרוב, ומכאן אנחנו רואים, לא רק שאי אפשר לספור, אלא שאסור לספור. זה רש"י בפירוש לשמואל. דברי ימים רש"י מביא פירוש אחר, מקור אחר. אבל גם דומה לזה. שמתי זרעך כעפר הארץ, אשר לא יוכל לשנות את עפר הארץ, גם זרעך ימונה. כן. עכשיו נשאל את עצמנו, למה הגמרא והפוסקים לא הביאו את הפסוקים של רש"י? רש"י שהוסיף לנו כאן מקורות חדשים, למה הם לא הביאו את המקורות האלה? בגלל שהם טוענים שפסוקים אלה זה ברכה, ולא, לא, לא, לא.
עכשיו... חומרת האיסור, גודל חומרת האיסור. אז אמרנו כאן, יש כאן גם סכנה, כי כתוב לא יהיה בהם נגד. מה אכפת לי? העיקר זה, יש כאן איסור, ואיסור זה מספיק סיבה לא לעשות, אבל יש לנו כללים שבחמירה סכנת מאיסורה. אם יש גם סכנה, אז אפילו אם לפי כללי איסור ויתר יש מקום להקל, אז במקום שיש חשש סכנה, לא מקילים. חיוב האמנות במניין בני ישראל הוא משום שתי סיבות. א', חשש סכנה, כאמור ולא יהיה בהם נגד. לכן, מה זה חשוב? הרי בין כך יש איסור, אלא בגלל שבכל דבר שיש בו חשש סכנה, יש להחמיר בו יותר משאר איסורים, כמו שמצאנו בחולין. שבמקום שיש חשש סכנה, יש להחמיר גם במקום שבאיסור אחר סומכים על חזקה רוב. עכשיו איסור. אבל אנחנו נעשה קצת לדאור מה שלמדנו, ננסה להבין מהו האיסור, אם זה איסור תורה, כמו שלמדנו מהעניין של ספירת לצורך המשכן שספגו את היהודים, או לצורך הדת, מה קרה אחרי הדגל. עכשיו ככה, ננסה להבין את המקורות, שוב אני חוזר על המקורות. יש מי שאומר שזה נקרא דין תורה, למה? כי פשטות הגמרא, נראה שיש איסור תורה. והוא נלמד מפרשת כתיסה, שהוא איסור לדורות למנות ישראל לשקלים. אז הקשה אברבנאל, אז למה לא מונים את זה בתרי"ג מצוות? אם אנחנו אומרים שיש איסור למנות את ישראל, כמו שלכת בפרשת כתיסה, למה זה לא מוזכר בכל אחת מוני המצוות? למה? אז אנחנו נביא כמה תירוצים שנאמרו בידי האחרונים על השאלה הזו של אברבנאל. יש אמורים שהם עונים בכלל תרי"ג המצוות, מצווה שנלמדת רק מכלל ציווי אחר ולא מפורט שזה אסור. נחזור עכשיו, נהיה שקט יותר, נוכל להמשיך. למה לא מונים את זה בכלל למצוות? אז אחד מההסברים הוא שמצווה שלא כתובה במפורש, רק נלמדת מתוך מצווה אחרת, אז זה לא נמנע בכלל לתרי"ג. תרי"ג מצוות, יש עוד מצוות שאנחנו לא מונים אותן, כמו כיסוי ראש של אישה, כתוב בפרת ראש האישה, משם אנחנו למדים. שעד כאן הייתה מכוסה, הגזרון שלה לפרוע את ראשה. עיקר שבנות ישראל חייבות לכסות את הראש. אבל זה בכל זאת נמנע בכלל המצוות. עכשיו, רק לי חמדה רוצה להגיד, בגלל שהמצווה הזאת, לא כתוב מפורש את המצווה הזאת לדורות. אלא זה... אני אקח המסורת שלנו, אבל... בתורה לא זאת כמו שהוא יקרה לדורות. רבים מהפסקים טוענים שבכל זאת איסור תורה, כמו התוספתאית, רש"י פרשת כתיסא, רמב"ן ר' במדבר, דייר פרשת כתיסא, חתם סופר של חיקותים, סימן ז' מאוד לומד שזה איסור תורה, לספור את ישראל איסור תורה. עכשיו השאלה, מה זה איסור תורה? אם רק לספור את כל ישראל, או רוב ישראל, או ציבור גדול, או אפילו יחידים, ואז יש לנו בעיה גדולה עם המניין, איך אנחנו סופרים 10 אנשים למניין. מאוד חשוב העניין הזה, כי ראיתי שהרבה אנשים סופרים במניין עם האצבעות, למשל, אחד, א', ב', ג', הם סופרים ככה בידיים, מצביעים לעבר מי שגמר את ה-18 סופרים אותו גם. אז אנחנו נראה בהמשך שזה יש להחמיר ולספור עיניים. אני רואה את האדם עם חבש. אותם, את הבני אדם האלה, אני סופר אותם, אז איך לספור אותם? איסור לדברי קבלה. יש
מי שמש לשים רגע בלעד, למה? ראייה חזקה מהרמב"ם. הרמב"ם אומר רק דברי קבלה, מה זה? בפשטות הרמב"ם, מסופים, פרק ו'. פרק מקור הדין בסוף שלו, לא יגיד בכלל את הספירה של פרשת כי ישראל, מה שקורה ישראל. הביא רק מקור הדין לסוף, סורת בני ישראל אומר, קור הדין הדין סורת ישראל, רק ממה ששאול ספר את ישראל, אז הוא נותן לרבו את זה הביא, ולא הביא את פרשת כניסה. נראה שהוא סובר שמקור האיסור רק בדברי הנביאים, אבל בשוט שרידי אש, פלג מת, וחצי אצל יעזר חשוש הרמב״ם מביא את המקור ניס. כשהמקור למה הרמב״ם משמיט את הטיטיסה, כי הרמב״ם מדבר שם על מניין של בית המקדש. מניין של המקדש ספרו רק קבוצות של כהנים, לא ספרו את כל עם ישראל. לכן היה צריך להביא את הפסוק שאסור לספור בכלל, אפילו קבוצות קטנות ולא רק כלל ישראל. בפרק כתיסה, זאת אומרת, בפרשת כתיסה, לפי הציצלי הזה, בפרק כתיסה זה מה שאסור לספור את כל העם, והסיפורים האחרים זה של לספור את חלק מהעם גם כן, אבל השאלה היא אם נלמד כבר הרבה כאן את העניין הזה, אם נלמד את האיסור הזה כך, אז אנחנו נפרש את זה הלכה למעשה, את ההבדל. הספירת יחידים, קבוצה קטנה למניין, יש מקום להקל יותר, כי יש אומרים שבכלל אין איסור על ספירת חלק. אחרים אומרים לא, שיש. ולכן אנחנו נצטרך לחשוב מה עושים כדי לדעת אם יש מניין. התוספות ריד מחלק ככה, לא אם הוא כל או חלק, אלא מחלק איך סופרים. אם סופרים על פי גולגולת, וזה נקרא איסור תורה, מה שלכן כתוב בפרשת כי תצא שצריך לספור את השקלים ולא את האנשים. ולכן מדברי קבלה מותר, ומדרבנן מוצא גם מותר, כי התורה התירה מלעיניהם מעל עשרו. בכל זאת, דברי קבלה נאמר שגם על ידי דבר אחר אסור עליהם כן תורה מצווה. כאילו, לא סופר אותו בידיים, סופר אותו מישהו בשליחות, או אדם את עצמו סופר, מספר את הדבר. אז זאת אומרת, לכתחילה סופרים דבר אחר, ואכן, אנחנו רוצים לדעת את טיול אם כולם נמצאים, לספור את הכובעים של התלמידים, אם זה בנות, ירים את הידיים לספור את האצבעות שלהם, ואנחנו בהמשך נראה אם זה מספיק טוב לספור את הבעיה, אם יש בעיה. התוספות ריד סובר שנמנות לפי גולגולת איסור תורה מפרשת כי תשא דבר קבלה דבר אחר עשו עליהם כן זו מצווה. אז הוא לא מחלק בין כל ישראל או חלק מישראל, הוא לא מחלק אם זה דבר אחר או לא דבר אחר. יש רק בעיה אחת, למה אם זה נכון שיש הבדל, אם הבדל על ידי דבר אחר או הבדל בין רוב עם ישראל או קבוצה קטנה, למה הרמב״ם לא מביא את המצווה הזאת? היה צריך הרמב״ם להביא בתור איסור, שיש איסור לספור את ישראל רובו כולו לפחות בתור דבר בפני עצמו, ואחר כך הוא מביא את הדינים איך סופרים במקדש.
אם אסור לספור, אז אנחנו לא מקדש. הוא יום מסביר את השיטה שלו, איך אותה לא מקדש. אבל לא הביא לזה, לכן זה שאלה. בוא נראה, עכשיו נחזור עוד פעם קצת הסכנות. הסכנה נגרמת על ידי המניין, מלבד האיסור שיש למנות את ישראל יש בדבר סכנה. יש אומרים שהסכנה והאיסור זה שני דברים נפרדים. למה? כי הרמב"ם למד את מקור האיסור רק בדברי קבלה, ולא מוזכר כאן לשמה שתנה העניין של נגב. אז למה נאמר בתורה ולא יהיה בהם נגב? וזו רק עצה טובה. כמו כן ייתכן לומר שיש סכנה גם שעונה רק חלק מישראל, אף שאיסור מהתורה אינו אלא עונה כל ישראל, כך רוצה להגיד את הלמדה. חן להפך, למד אמר שאין סכנה במניין חלק ישראל, יכול להיות איסור. זאת אומרת, אנחנו רוצים לומר שהאיסור והסכנה לא בהכרח תלויים זה בזה. אפשר היה להגיד שהסכנה היא בגלל שאדם עובר על רצון השם שקדוש ברוך הוא אמר לא לספור את ישראל, והם רוצים להגיד לא. שזה לא בהכרח קשור, ורוצים לומר לשחרר את התלות, להפריד בין הדברים. עכשיו ככה, ולכן, כיוון שזה גם סכנה, אז הנושא הזה של המפקד, לא זה מפקד כל כמה שנים, בגלל האום, לא רק בגלל האום, גם סדרי תקציבים. עיר שגדלה, נותנים לה יותר תקציבים מהמדינה, עיר שהתמעטה, נותנים לה פחות תקציבים, או לפחות לא מוסיפים לה. חשוב למדינה לדעת איזה עיר גדלה וכמה גדלה. עכשיו ככה, אני פה דיברתי עם העובדה שלי על זה, על המפקד. הוא אמר שצריך להיות מותר בגלל סיבה אחת. הוא אמר, הגרים שהתגיירו בגירות לא אמיתית, גירות כמו שיש בצבא וכדומה, הוא אומר, הם גויים, אז ממילא כאן אין ספירה, הספירה משובשת, אין כאן ספירה של יהודים. אני אקריא לכם מה שנאמר בסיסי דיידר מביא כבר דעות כאלה. יש מי שרצה להתיר את מפקד האכלוסים שנעשה במדינת ישראל, למה? משום שנמנים, מדינת היהודים גם שאלונים, ונאמר בגמרא שהשטן לא שולט את השתי אומות. השיג עליו ספר סיסי דיידר. עכשיו, לפי דברינו יש צד נוסף לדחות את דבריו. שהרי מה אמרנו כעת? שהאיסור לא תלוי בסכנה, הסכנה יכולה להיות בלי קשר לאיסור ואיסור. כמו כן, משיבים מציץ אל יזר, דת אסור שנגב בא רק במניין של מלך. רוצה להגיד, מתי יש סכנה? אם מלך מונה, כי אז הוא מתגייש יש בעם מגורב. אצלו שכר אגב, אבל ראש ממשלה הוא לא מלווה את הדם. בסך הכל שמש לארבע שנים עד שיהיו בחירות חדשות. רק מניין של מלך שאצלו שייך גבא, שמתגאה במערב, לכן שייך נגב. ויש לי ראייה קצת לטענה שלו, מדוע. ביעקב שמעוני בסוף שמואל כתוב כך. יואב, אחר שמנה את ישראל, רצה להקים את מסירת המניין דוד המלך. מה הוא יביא אחרי כבר? העבירה נעשתה, כבר ספרו. רואים מכאן שעיקר העבירה היא כשזה מגיע למלך, כי המלך מתגאה בעמו. אבל... כן. אבל מהגמרא ביומא אנחנו רואים שם, שהגמרא שואלת איך היה מותר לספור את האצבעות בשביל לעשות גורל, מי עובד את העבודה הנוכחית, מה זה קשור? הוא הרי לא מודע את האצבעות. לא מנה כלום, רק... מה זה יעזור כאן? אלא רואים לי כאן, אפילו כבר ידע את המספר, אסור להוסיף במין בספירה.
כן, אני כאן רק רוצה לסכם, מה אכפת לי אם זה איסור או שזה סכנה? שניהם הסיבה לאסור. בכל זאת, יש לך כנראה גם אחד. כל שיש באחד משום שחשש סכנה יש להחמיר גם בספיקות, אפילו לפי ספיקות כאלה שעל פי דין תורה לא חייב להחמיר בהם, יש לנו כלל שספיק זה יותר מותר. פה במקרה היום של ספירה, כמו שזה סכנה, יש להחמיר יותר. עוד דבר. אם עברו ממנות ישראל, בכל זאת יש ליחידים שדאי לא נמנו בידיים של ערים מנות. כמובן שבכך נמנעים לנגד. השאלה אם מותר אדם עם אוכלוסייה או דברים כאלה, סכנות שיש, סופרים את האנשים. אם אדם צריך לעשות את השאול לא ייכנס בספירה בגלל הסכנה, כבר ספרו את עם ישראל, יש כבר סכנה. עכשיו, כדי להינצל מהסכנה היחיד שלא נמנה, אנחנו רואים שיש דבר כזה בהמשך של יואב. אנחנו נראה שיואב השמיד כמה אנשים כדי שיהיה פחות סכנה. אז רואים מכל אחד שיכול להימנע מלהיספר, אפילו שלא הוא עושה את העבירה. אחרים עושים את העבירה, או גויים עושים את הספירה. יש עניין של להתחמק מלהיספר כדי להינצל מהסכנות. אז אנחנו רק נסכם עוד הפעם את הדברים. כל שיש בו משום חשש סכנה יש להחמיר בספקות. שניים, אם עברו ומנו את ישראל, בכל זאת יש היחידים שעדיין לא נמנע להיזהר לא למנות, כיוון שבכך נמנעים להיכנס בסכנת הנגב. למעשה נראה שגם לדעת שהחשש לנגב שייך למניין רוב ישראל, אנחנו רואים כל מה שמוסיף אנשים לספור יש יותר סכנה, כי רואים שיואב רצה לצמצם כמה שיותר. למשל הוא השמיט את בנימין, אמר, הם התמעטו בפלגת בגבעה, לא צריך למנות אותם כדי שלא ייכנסו לסכנת הנגב. כן, עכשיו. אנחנו נקרא קצת חילוקים. סכנה יש לנו בניין של כל ישראל. מפשטות הפסוקים בעניין נראה שאין סכנה לבניין של כל ישראל. כך כתב החידה בירא, אוזן ומראה יש. שניים. סכנה בכל מניין, אפילו במקצת. מי סובר שאפילו במקצת יש סכנה? פשטות הכתיך עמדה נראה שמכל גם מה יש חשש לסכנה לנגד. לא רק אם מסוכנים את כל ישראל, אלא כל ספירה. לכן, אם הוא מונה אותה לגולגולת, תציץ לי איזה רבי משם סבר דרך לספעים על התורה, רגע, רגע. זאת אומרת, שיש חשש לנגד גם במענה על ידי דבר אחר ולא לגולגולת. וזה מה שסיכמנו קודם, שנחקנים נאו לגבי ספיקות להחמיר, וגם לא נסמוך על זה לגבי את הספירה הזאת, לא נסמוך על אם אדם סופר איזה דבר אחר, סתם לספור מניין, או אנחנו נראה, יש לנו כל מיני תפקידים, כל מוסד יש לו רשימת התלמידים, ושם יש גם ספירה על ידי המספר הסידורי של כל תלמיד, יש ספירה, לקחת את התעודת זהות גם כן, כשאדם מוציא תעודת זהות הוא גם נכנס למספר מסוים, ספירה, טוב. יש חידוש של ציץ אליעזר שהוא לא מחלק בין רוב ישראל לבין חלק מעם ישראל, הוא מחלק לשלושה קבוצות. יש קבוצה של עם ישראל, יש קבוצה גדולה שזה כמו עם ישראל, ויש יחידים שהם מודדים, זה לא ניכר. אז אומר, בעניין התפילה אין איסור, כי זה לא עושה, אין בזה סכנה. לבין, אם עונה ציבור ניכר כמו תושבי מדינה או עיר, זה עכשיו ספירה רצינית. אבל הסבירה של מניין, הסבירה של כיתה, רוצה לומר שזה אחרת. אז אנחנו ננסה אחר כך לסכם בסוף את כל השיטות, מה כדאי לעשות.
כשאדם מלמד בכיתת צעירים, אז הוא מכיר את השמות של כל אחד ואחד למעשה. זה דבר בפני עצמו כל אחד, אבל כשהוא מסתכל במעברת, בפנקס שלו, אז הוא רואה שיש 23 תלמידים, הוא מסתכל אם באמת יש כל הממצאים, וככה הוא מזהה מי שלא נמצא. עכשיו עוד דבר, ונזכור את זה. חילוק בין מניין לגולגולת או מניין על ידי דבר אחר. חתם סופר סובר שכל שנמנים על ידי דבר אחר, זאת אומרת שלא במשל מעשה מונים את כולם, אלא על ידי דבר אחר, לאחר זמן, אין כבר מניין. אז המניין לא מבטא מניין מדויק. גם יכול להיות שמישהו נולד, מישהו נולד. זאת אומרת, כל ספירה של המניין, למה הוא טוען שלא ההבדל בין מיידית? כי ברגע שזה לא מיידי, אז הספירה הזאת לא מדויקת, כי יכול להיות שמתו בינתיים, ויכול להיות שנשאו ילדים בינתיים, שנהיו מבוגרים. בני 20, או אפשר להביא גם כן, או שאפילו חייבים להביא בר מצווה. כמו שהם אומרים, מה שכתוב כל עובר על הפקודים, שזה לא רק בן 20, אבל כשרש"י שם מדבר שמי שמגייסים אותו זה בן 20, אז לכאורה הוא לא צריך להביא את ה... כיוונת על זה, כאילו... בואו נראה כאן. דעת החתם סופר דווקא אם מונה אותם לאחר הזמן, שאין הדבר ברור בשורה אותם, אז אין חשש הנגב. אחרים סוברים שבכל מקרה שמונה אותם שלא לפניהם, אין חשש הנגב. זה לא נקרא מניין לגוגל. זה דעת פרט השולחן שמצוטט בדברי החתם סופר. הוא לא הסכים איתו. החתם סופר, לסבור עצמו, יש כאן דבר אחר, זה יכול להיות שאולי הם לא חולקים, כן חולקים, זאת אומרת. אבל בסופו של כלום למד שכל ספירה, כמו שנגיד הם מגישים לתקציבים, מגישים לממשלה, את מספר התושבים שבעיר, זה נקרא ספירה על ידי דבר אחר, כי הם לא סופרים פה את הגולגולות, לא סופרים, אלא את המספרים שרשומים בו, כמקסי הבוחר או ברשימה של הישיבה, בקבלת התלמידים וכדומה. עכשיו, תמה לך, טעמים אחדים נאמרו בסיבת האיסור והנגב, אבל צריכים לדעת שההלכה לא נקבעת לפי טעמים. גם סיבות הנגב אינם עיקר טעם האיסור, כמו שאומר סיבת באמת, האיסור יכול להיות בלי שהטעם מכריע. למרות שהטעם מסודר, יפה, זה לא מעניין אותנו. אם יש סתירה מההלכה, ההלכה יותר קובעת. את הדברים האלה זה דברים שכאילו דיברו על ידה. ובואו נראה מה נאמר על הסכנה, מה הם הדברים שקוראים בסכנה. אחד זה עין הרע. אם יש ריבוי, אם אדם מתפעל, אז זה יוצר עין הרע. יעקב אבינו אמר לבניו שלא ייכנסו כל עשרה בשער אחד. אם עשרה יבואו בשער אחד, כולם גבוהים, גיבורים, נעים, ואדם רואים אותם, אז יכולים לתת עין הרע. עין הרע, זאת אומרת, יש כאלה שעושים דברים כאלה, זה נקרא. לא, זה לא טוב. עכשיו כך. לא, עין הרע. מה זה עין הרע? אז יש מי שטוען, זה עניין רוחני, זה רק מזיק ליהודים. אני לא בטוח שאפשר להגיד את זה.
אין הרע עניין רוחני ולא טבעי, לפי רחל המניין הזה כתוב באותו עולם. תורה שלמה מביא, הרב עובדיה יוסף טוען, זה טעם, זה מצרפים אותו ליתר, מקום שאין חשש אין הרע, כגון שכבר ידוע מספר אנשים. שאז כבר עניין הרע לא שייך כי ידוע מספר מכך. וכסורת הכלי יקר יש פרשת טיסה ומפרש עיקר העין הרע שייר במניין הראשון, שעדיין לא יודע את כל האנשים. כתבנו כבר שהסיבה לאיסור זה לא מספיק לעניין הזה הלכתי כאן. אז נשאיר את זה למחר, נמשיך את זה, כיוון שכדאי לזכור את ההלכות האלה של מספר בני ישראל, כי זה, כמו שאמרנו, זה יום יומי.